שמע, ניל. עשיתי לו מה אתה עושה? יוטיוב. זה שלי. ככה, הוא לא דיבר. אמרתי לו, חכה. אני הולך מביא אח שלי. מה, אתה היית רוסי? אני הולך מביא אח שלי? אני עומד פה. וואלה, אמרתי, זה גבר. אבל למה אמרת לו אני הולך מביא? עופר בן שמרביץ לי. מי? אתה שמת על האצבע, בא להגיד, אומר לו, דיין, מה? זה אח שלי, מה? אני לא מוציא לו, מה? אתה עופר? אמרתי, בחייאת השם. תפס אותו אחר כך בועיה. הוא בריא! אחר כך, הוא ירד דרגה! אתה יודע, יש כמות שאתה מסביר שאפר? הוא סובב את זה בתשתנה, לא תראה את הפך! אמן! הוא מגר אמן! נרתיק רמר לגמרי! ואלוהים, רצתי בכל השכונה, חיפשתי את דוד, 10 דקות לא מוצא אותו. חוזר אחרי 10 דקות רואה את הפך! כך תספוג לי! וואלה, לא הבנתי. אתה היה עופר לקדים של בזניים. אחד הילדים יקום לסגור את זה. אתה רוצה על אבא שלך יום אחד סיפור? על אבא שלך. יום אחד אבא... יום אחד אבא שלי קנה מונית חדשה. אני לא שמעתי!